אחים, כתבה ריקי רקן. חצי מכל האושר שלי הוא אתה, אח שלי. ואני תמיד חושב עליך מחשבות עגולות. אצלי אתה מלך האחים. תמיד מלא בחיוכים. ואני אוהב לחגוג איתך. יום אחים שמח. כי לנצח אנחנו משפחה. חצי מהאושר שלי הוא אתה, אח. אל אחותי, כתבה ריקי זקן. יש לי אחות כזו מיוחדת, עם ריסים ארוכים ושתי גומות חן. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. יש לי אחות מיוחדת במינה. היא מחייכת אליי ואני מתרגש. כל היום אני אומר לה שאני אוהב אותה מכל הלב. אני קורא לה מתוקונת. כל היום אני נותן לה נשיקונת. נשיקונת קטנה, נשיקונת עדינה, לאחותי הקטנה. כל היום אני נותן לה חיבוקון. אחותי הקטנה אוהב אותה המון. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים, מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים, אמי היקרה, וניסים כאן קורים, יום יום, בלי מילים.
ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם, יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. הבית שלי, כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים. אבא שלי, כתבה ריקי זקן. אבא שלי יודע לחבק חיבוק גדול וקולע. אבא שלי יודע לתת נשיקה במקום שכואב, בדיוק שהוא אוהב. אבא שלי יודע להקשיב, הוא מבין אותי יותר מכולם. אין כמו אבא שלי בכל העולם. אבא שלי גדול וחזק, יודע לנצח כל ברק. אבא שלי חכם, מחכה שיחלוף הרעם. מביט בי במבטו המושלם, כאילו רק שנינו בעולם. הוא שלי ואני שלו לעולם. ביום זורח אני כותפת לו פרח, הוא רוצה להביא לי את הירח. ואני רק רוצה אותו קרוב ושמח. אבא שלי, האבא הטוב בשבילי. נשיקות, כתבה ריקי זקן. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות
מתוקות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. הוא מצייר נשיקות. גוזר ומדביק נשיקות בצבעים. נשיקות מעופפות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. נשיקות אף פעם לא נגמרות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. כשאגדל, כתבה ריקי זקן. שואלים כל הזמן מה ארצה להיות כשאגדל, ואיך אדע, אני עדיין קטן. אולי אהיה רופא, אבודק את הגרון ואת הפה. אולי יופה על השבצק ומכין עוגות ולחם. איך אדע, אני עדיין קטן, אולי אהיה גנן. זורע ועודר ומנקה לנו את כל העלים מן החצר. אולי מורה עם לוח וגיר. אולי זמר אשר לכם שיר. שואלים כל הזמן מה ארצה להיות כשאגדל, ואיך אדע, אני עדיין קטן. יום יבוא, אגדל עדה, אתן באהבה את התשובה. אוהבים להיות מחובקים, כתבה ריקי זקן. מה שאנחנו הכי אוהבים זה להיות מחובקים. גם בובות, גם דובונים, אוהבים להיות מחובקים. בצהריים ובין הארבעים, מתוך השינה, בכל עונה, בכל השנה.
אוהבים להיות מחובקים בחוץ ובפנים. מה שאנחנו הכי אוהבים זה להיות מחובקים. גם בובות, גם דובונים, אוהבים להיות מחובקים.